יגיעו, תצטרפו אלינו בכל מקרה, אז מי ש... עוד לא יכול להכיר אותי. גם פרל. ההרצאה הזאת, Game 7 Implementation in Perl. וכמו שציינתי באחת ההרצאה הקודמת, כמו שאני אעבור כבר חושב שאני אצטרף כל הרשימה של ההרצאה in Perl קצת מיותר היום. בסדר פרל, אם לא הייתי מרצה על הפרל, הייתי צריך להיות לעשות סרטה אחרת. העניין שלי במשחקים הוא קודם בהרבה לשימור שלי על פרל, משחקים שבעיקר אני מתעניין בהם, משחק אותם בכל מיני משחקי לוח, שח, כל מיני סוגים שונים של שח, אני עושה כמה עשרות סוגים שונים של שח, שזה לא מה שאני אדבר עליו היום, אני לא יודע כמה, זה גיים סרבר, זה לא צ'ס סרבר, צ'ס סרבר זה דמות אחרת, ואני זוכר. וכיוון שהם משחקים, אני הייתי לחסרק אותם, וכמובן שזה מתחבר כשמראה עם הרעיון של מתכנת, כמובן זה מתחבר ביחד, וניסיתי לראות איך אפשר ליצור גיים סרבר בפרו. המשחק שאני ניסיתי ליישם פה זה משחק שנקרא Viruses. זה מוזר להגיד למי שבוע אני אתקין לך וירוס על המחשב, וזה יהיה נורא נחמד. אתה אפילו תהנה מזה. זה משחק שהמציא מישהו בשם ג'ו דלנצ'נטיס, שמכנה את עצמו דב ג'ו, לפעמים גם דב ג'ו, מישהו כתוב שם ימים, סלאש דב סלאש ג'ו. אני חושב שאנחנו לא צריכים לסיים לספקת שלו בן אדם מגיע. אם לא שמעתם עליו זה בסדר, כי אני ואני מכיר אותו כי פעם הוא ואני סכסכנו באותו נומק, שזה משחק מסוג אחר לגמרי, לא משחק לוח. והווירוס הזה אחד מה... בתוך אוטונומיק התפתחה תרבות מאוד עשירה של סאב גיימס, מותת משחקים ששיחקו אותם בתוך ההקשר של המשחק הגדול יותר. חלק שיחקו אותם פשוט בשביל הכיף, חלק שיחקו אותם בתור בתור הסוג של טוקרף, שזה גם את הפעילות שהתפתחה שם. כל הנומיק זה דבר של הנומיק שאנחנו חסכנו, זה היה לפני 90 פחות יותר, אז מסוסים מת. ספציפית ויירוסס זה משחק רב משתתפים שמבוסס על המשחק לייף של ג'ון קונווי. לייף זה... אפשר לא מכיר? עכשיו זו השאלה הזו לשאול במקום כזה. לייף זה... זה מה שנקרא אוטומט סלולרי. לא זה. כשאומר אוטומט סלולרי אני לא מתכוון לזה. אוטומט זה כל מין פוזס כזה, מין... סימולציה של מכונה עכשיו יש לה איזה כללים שאומרים לפי המצב הנוכחי מה יקרה המצב הבא. זה מושג שכבר טורינג השתמש עוד הרבה לפני שהיו מחשבים, אחד מהבונדורת תורת מדעי המחשב. הסלולריים אוטומטיים בדרך כלל יש להם אוסף חוקים של מה יש שם, יש לנו איזה גריד של תאים, והחוקים אומרים מה קורה לכל תא בתור הבא לפי המצב של התאים סביבו בדור הנוכחי. ג'ון קונווי מדבר הוא העדיף לראות את כל השמונה תאים שמסביב לתא המרכזי בתוך חלק, חלק מהשכנים של התא. ואגב, השכונה הזו גם נקראת עד היום עדיין בהם תורת המשחקים, שכונת קונווי. אגב, ג'ון פולימן הוא גם בדיקאי אחר שהוא חשוב קצת בנושאים אחרים. הוא העדיף לחקור אוטומטים סלולריים שבהם רק התאים הצמודים למעלה למטה מימין ומשמאל, לארבעה צמודים הם חלק מהשכונה הזו, שכונה שנקראת שכונת פון יומן. לפני מספר שנים באיזה משחק אחר, אז גם הגדרתי את הארבעה תאים של צמודים באלכסון, אלה שהם כן חלק שכונת קונן ולא חלק שכונת פון יומן, תור שכונת נון יומן, שיש בו שימושי לצורך זה. אחד הדברים שמאפיינים את המשחק וירוסים, שהוא משחק סימולטני. עכשיו, מה זה אומר סימולטני? סימולטני, אוקיי, בואו קודם כל מה זה אומר משחק טרנבייס, זה יותר פשוט, זה אנחנו רוב מה שמכירים יותר. אם משחק הוא שחמט או דמקה, אז כל אחד משחק בתורו, לא בו זמנית, לא כל אחד מתי שהוא רוצה. חוץ מ... יש גרסה שח, אני חושב, באתיופיה, ששם את המהלכים הראשונים עושים פחות או סימולטנית, אבל זה לא ממש חשוב לזה. בכלל, הרבה משחקים שחמקים משחקים אותם לפי תורות, גם אפילו משחקים שהם לא משחקים כאלה מורכבים, אפילו משהו במונופול, זה משהו שאני גם לא משחמט, גם משחקים לפי תורות. משחקים סימולטניים זה משחקים שכל השחקנים משחקים באותו זמן. איך הם משחקים באותו זמן? איך שזה עובד בדרך כלל, שכולם מחליטים מה הם עושים, בדרך כלל כותבים את זה. אם מדובר על משחקי לוח לפני תקופת המחשבים, המשחקים המחשבים,
ואחרי זה כולם ביחד מראים מה הם החליטו, ואז איכשהו לפי החוקים צריכים להבין מה בעצם קורה. כי לא זה שמשחקן אמר שהוא עושה איזה פעולה, יכול להיות שזה קונפליקט עם פעולה של מישהו אחר, זה לא בכך זה פעולה קורית כמו שהוא יחשוב. עוד הבדל בין שני סוגי המשחקים האלה, זה יש שנייה של full information ולא full information. משחקים סימולטניים הם בהכרח משחקים לא full information. מה זה לא full information? משחק משך, בודנקה, אנחנו יודעים שאנחנו כל הזמן יודעים את מצב המשחק כולו, יודעים בדיוק איפה נמצא כל כלי, יודעים מה מותר לו לעשות, אין שום סודות, אין שום מידע נסתר. יש משחק כמו טקטיקוס, עכשיו הוא משחק שהוא turn based, אבל שם יש מידע נסתר. משחקים סימולטניים, כמו שכולם מחליטים מה הם יעשו באותו זמן, אז זה משחק שהוא בהכרח לא יכול להיות full information game. לכן שם יהיה מידע נסתר. אז קודם כל קצת חוקי המשחק גדול. לפני שסתכל איך עושים משחק על שיתוף משתתפים מלייף, אז כמה מילים על קונווייס גיים אוף לייף. כמו שאמרנו, זה אוטומט סלולרי שבו מה קורה בכל דור לתא, תלויים מה קרה בשכונה שלו סיפור קודם. תא שיש לו שני שכנים או פחות מת, סליחה, פחות משני שכנים מת, מי שרוצה לפרש רק עם בדידות. תא של שניים, שלושה שכנים, אז ממשיך לחיות. שלושה שכנים בדיוק, גם אם לא היה שם תא קודם, אז הוא מופיע, נולד. ואם יש יותר משלושה, אז הוא מת, מוציא מת מצפיפות. איך זה נראה, אז תהיה עבוד נחמד. אוקיי, זה דרך שקודם העתקתי מויקיפדיה לצורך זה. כאילו שמרתי את הפולים, לא תהיה רשת. וזה בכלל בכלל דבר מה שאני משם. אוקיי, זה כבר נראה יותר, כן. אז כמו שאנחנו רואים, יש כל מיני פאטרן שנושאים לשם שג'ון קומן גילה אותם בלייף. כמו הקוטוב של ספיישיפ, שגם גליידר, שהוא חוזרויות של חמש, המקום המופיע אחד ליד. ה-Light Spaceship שגם כן הוא מופיע, יש לו איזה מחזוריות שהוא יראה אותו דבר. זה אז קצת, יש לנו את ה-Oscillator, שצורות שיש להם מחזוריות של שתיים או יותר, שחוזרים בין הלוך ומשות בכמה צורות קבועות, יש כמה כאלה שפשוט נשארים קבועים. מחוקים ונשארים יותר במצב סטטי. יש לנו משחק שלמד לשתיים עד עשרה שחקנים. משחקים אותו גריד מאוד קטן יחסית, של 10x10, וכל ריבוע יכול להיות או ריק, או שיש בו תא חי נקי, או שיש בו תא חי שהוא ריבוע עם הווירוס של אחד השחקנים. כל שחקן מקבל תו אסקי כלשהו, שאפשר לזהות את התאים של הריבועים שלו על הלוח. זה שרתי כמו שהוא, אבל כמו שאמרתי, גם כל שחקו את זה באימייל, אז אסקי זה היה מאוד רלוונטי לזה. עם תחילת המשחק, אז נבחרים 20 ריבועים באופן אקראי. המשחק המקורי, מי שבחר זה היה מי שנבחר בתור שופט למשחק. זה היה בן אדם שבחר את זה. ושמים תאים נקיים בתוך הריבועים, ועל כל שחקן, אמרנו בין 2 ו-10, בוחרים אחד מהתאים הנקיים, הבריאים, הפן הקראי, ומדביקים אותו בווירוס של אותו שחקן. אנחנו מסמלים את הריבוע שיש בו תא בריא בשטרודל. רבוע יש פה תא נגוע, מקבל את המסומן עם התו אסקי של השחקן שהווירוס שלו הדביק את אותו תא. עכשיו, מה השחקנים יכולים לעשות? אחת מהפעולות הבאות, place, שחקן יכול לשים תא נגוע שלו בתוך ריבוע ריק. In fact, הוא יכול להדביק תא בריא עם הווירוס שלו. זה לא אותו דבר שלו, כמובן. יש
שתי הפעולות האלה. סטפ, מה שיכול להזיז אחד מהתאים שנובעים לביאור שלו לאחד מהריבועים שמסביבו. Adjacent Square, כמו שמבוסס על Life, אז Adjacent זה לפי הגדרת קונווי ל-Adjacent, כלומר כל תא בשכונת קונווי, כל אחד מהשכונת תאים שמסביב לתא. Destroy, כל אחד יכול להשמיד תא עם הווירוס שלו. Uninfect, כל אחד יכול לקחת תא עם הווירוס שלו ולהגיד תא הזה עכשיו בריא. זה לא ריבוע ריק, זה ריבוע שהדג יש פה תא, אבל הוא בריא. לא שייך לאף שחקן יותר. בתור הראשון, אז כל שחקן יכול לעשות עד שלושה מהלכים של place of effect, וכל תור שבא אחרי זה יכול לעשות לכל היותר מהלך אחד מכל אחד מהמהלכים האלה. ויש גם דבר נוסף, אם שחקן לא עושה תור במשך, לא עושה מהלך במשך תור שלו, אז כמובן הוא לא עשה כלום. אז למעשה גם הלא מהלך זה גם מהלך. עכשיו זה דבר שהוא... אוקיי, טוב, בואו נגמור את החוקים ואחרי זה נכנס לדברים החשובים האלה. תור נגמר כשעבר זמן שהוצא בתור, שזה דבר שמחליטים עליו בראש כמובן, או כשכל השחקנים עשו את כל המהלכים שמותר להם לעשות לאותו תור. זה היה תור ראשון, שלושה מהלכים לכל שחקן, כל תור אחרי זה, מהלך אחד לכל שחקן. עכשיו זה דבר שהוא מאוד חשוב בעניין של טיימלינג, אתם משחקים סימולטניים. כשמשווים באותו חדר משחקים משחק סימולטני, אז אני יכול להיות די סביר שכולם ימשיכו להשתתף במשחק. או אם מישהו מחליט שהוא פורש ומסיבה כלשהי ויוצא המשחק, אז אנחנו יודעים שהוא יוצא. יכול להיות אותו קם והולך, או אומר הלכתי, או נמאס לי, או לא משחקים אותי, שבר ושבר את הכלים. במשחק אונליין אנחנו לא כל כך יכולים לדעת שזה יקרה, וזה יכול לקרות. מישהו אחד מתחיל לשחק ואחד מהשחקנים נמאס לו, איבד עניין, שכח, לא הספיק, קרה לו אסון טבע. מת, כל הדברים האלה יכולים לקרות במשחק אונליין. ולכן משחק סימולטני חשוב מאוד שיהיה לו לכל תור זמן מוקצב. כי אם זה לא יקרה, אפשר להגיע למצב שהרבה מהמשחקים פשוט יפסיקו בשבילו כמו שמישהו נעלם ולא שיחק. וזה גם חשוב איך לקרוא זמן מוקצב הזה, כיוון שזה די סביר שזה יקרה מתישהו שמישהו לא ישחק, וכל ששתי השחקנים הסבירות שזה יקרה גבוהה יותר, אז צריך להניח שכל תור משחקים אותו, הזמן שהוא לוקח זה הזמן שמוקצב, הזמן המקסימלי שמוקצב לו. אז משחקים שהם בזמן אמיתי פחות או יותר, מדברים על זמנים של כמה דקות, 5 דקות, 10 דקות, זמנים סבירים. משחק הזה, כמו שאמרנו, אנחנו תכף נראה שתנאי ניצח, משחק הזה זה משחק שהוא לוקח פחות או יותר בין 10 ל-20 תורות, משחק בדרך כלל. לפעמים קצת מגיע מעל ל-20, אבל לפחות 10 תמיד. יש הגבלות זמן שהן לא הגיוניות למשחק הזה. נגיד, תור לוקח שעתיים, אנחנו נחיים שסביר שחלק מהמשחקים יתיר שעתיים לתור. זה קצת לא הגיוני שאדם שיושב 20 שעות וכל שעתיים יתעורר ויעשה מהלך. אז נחיים לקחת את הגבלות זמן, הגבלות זמן סבירות או קצרות מאוד בדקות, או יום ומעלה. כל דבר באמצע לא ממש עובד. אוקיי, בואו נשתכם חוקים מה קורה. אחרי שכל השחקנים שלחו את המהלכים שלהם, אז צריכים לעשות איזה resolving moves, לראות מה קורה בעצם. כי יכול להיות שיש עוד מהלכים שהם בקונפליקט אחד עם השני, למשל, שניים שמו את ה... הדביקו את אותו תא. אז פה החוקים פה הולכים ממש פשוט. כל הקונפליקטים, אז את המהלכים האלה פשוט מוחקים. לא קורה. יש משחקים יותר, כמו משחקים מלחמה דברים כאלה, שבהם קונפליקטים, אז פותרים בצורה יותר מורכבת, אבל פה אנחנו רוצים לעשות דברים פשוטים. כל המהלכים שהאמנות moved, תקנה האמנות removed, זה צריך להיות, זה שקיעת כתיב פה. כל המהלכים שלא נמחקו, מיושמים על הלוח. אחרי שיישמו את המהלכים על הלוח, אנחנו מפעילים את החוקים של life של קונווי. כאשר יש קורה דבר אחד נוסף, שכשתא חדש נולד, אז אם חלק מהשכנים שלו נגועים, וכולם נגועים באותו וירוס, כלומר כולם שייכים לאותו שחקן, אז גם התא החדש ייוולד עם אותו וירוס חדש, שהוא שייך לאותו שחקן. אם השכנים שלו נגועים, אבל כמה שחקנים שונים, אז הוא נולד בריא. אם השכנים שלו נגועים בכלל, אז כמובן השכנים שלו נגועים בכלל, אז כמובן הוא נולד בריא. ואז סופרים כמה... וירוסים יש לכל שחקן, כמה תאים של כל שחקן קיימים בכלל. אם יש שחקן אחד שלא תאים כל האחרים, הוא מקבל נקודה אחת לאותו תור.
ושחקן הראשון שמקבל 10 נקודות מנצח, לכן אמרתי לפחות 10 תורות. זה המשחק. מכאן השאלה זה איך מיישמים אותו. אוקיי, היישום שאני בחרתי לעשות זה restful, היישום של restful, קודם כל מכיר די טוב restful web services, ולמעשה אני אתן שבמקום שהתחלתי לנסות ליישם משחקים כ-game servers ובאמצעות restful web services, זה היה כיוון שקראתי איזה דיון בנושא והיו שם כמה שטענו שאי אפשר, שזה לא מתאים, כי זה נוגד את הטענה שלנו, קצת נוגד את התפיסה של ה-RESTful. חלק מפשוט ה-RESTful אומרת שהשרת לא שומר state, האפליקציה שומרת state, וזה לא סביר שבגלל האפליקציה, ה-client של ה-application, ה-client שומר את ה-state, וכל client ישמור בעצמו את ה-game state, אז יכול להיווצר מצב שלא יכול שומר או שומר מצב, שומר מצב אחר לגמרי. ואני קראתי לך שיש קצת בעיה של בלבול מושגים, זה ששניהם קוראים state, זה לא אומר ש-game state זה application state. בסך הכל גם שרתים מסוימים, בוא ניקח למשל שרת שהוא יומן פגישות, או שרת שהוא ספר כתובות או מפה, אנחנו מוסיפים ומורידים מידע משם, אנחנו מוסיפים רשומות, אנחנו מוחקים רשומות, משנים רשומות. כל המידע הזה נשמר על השרת, אפשר לקרוא לזה server state. כשמדובר שהשרת לא אחראי לסטייט, אז מה שהכוונה בעניין הזה אומר שכל קריאה לשרת מתייחסים אליה כקריאה נפרדת ועצמאית ולא משנה מה הקליינט עשה מול השרת קודם. אז game state זה לא client state, זה לא application state. game state זה פשוט הנתונים שמצאים עכשיו בדאטאבייס בשרת. הקליינט, הסטייט של הקליינט זה אומר מי אני, האם התור שלי עכשיו, או מי יש בסך 22, תמיד התור שלי, כן, אבל זה תמיד התור של כולם. איזה משחקים אתה עוזר, איזה משחקים שאני יכול לשאול את השרת. נוסף לזה, כיוון אני משחק סימולטני, אז דיברת קודם על מה שקורה אחרי שכולם שומעים את המהלכים, אז מי עושה? זה בעצם משחק שבו לא היה שרת, אז מי שעשה את זה זה בן אדם שפשוט לא שחקים מאחרים, אבל פה יש לנו שרת. מבחינה זאת, אני חושב שאינטרנט ומשווים בכלל נתנו לנו פה כלי שהוא נהדר למשחקים מהסוג הזה שיש מידע חסוי, שהמידע הזה הוא באמת חסוי. יש מידע חסוי בתוך המשחק שהוא באמת חסוי, ושיש לנו איזה מישהו שמשמש אותו הרפרי, אותו השופט, שהוא יכול לפתור את כל הדברים האלה ולהחליט מה קורה בעצם, בשרת, מה קורה על הלוח אחרי שכולם שיחקו. זו הסיבה גם שהקומיוניטי הציר המורכב הזה, שיש איזה קלאס נקרא Real Game Virus, שהוא בעצם דרכו מנהלים את המשחק. הרי סופר הוא אחרי לדבר עם הקליינט ולשלוח את המהלכים לגיים וירוס, הוא לא נוגע אפשרות לדאטאבייס, הוא לא נוגע אפשרות למשחק. הסיבה לזה, כמו שאני רוצה להיגש למשחק, גם כן אם זה משהו שרץ על השרת והוא לא חלק מהאינטרפייס מהקליינט, זה הרפרי. אני רוצה שתהיה אפשרות להיגש למהלכים למשחק גם דרך הווב וגם מקומית. ונוסף לזה גם חלק מהעניין של לעשות רסט ווב סרבר זה כמשחק. הרסט ווב מאוד עובד על העניין של ה-basic right, create, retrieve, update ו-delete. זה די ברור איך זה נראה כשאנחנו מתעסקים בקלטת דאטאבייס. קצת ברור, קצת פחות ברור איך עושים איזה משחק. איך מריצים משחק על אותה פלטפורמה. פליסטי הפוך לדעת לטרנספורט. ונוספת זה גם מי זה הקליינט. קליינט זה לא בהכרח אנחנו חושבים על ה-Web Services, דרך חושבים על הבראוזר בתור קליינט. פה דווקא הבראוזר זה לא סביר שהוא יהיה קליינט, הוא יכול להיות הקליינט, אם מסוימים עושים איזה קליינט, זה אפליקיישן מאוד מורכב, אבל הקליינט פה יכול להיות דסטופ אפליקיישן, משהו שרץ על הדסטופ, סמארטפון אפ, אפליקציה, אנדרואיד, אייפון, יכולה לדבר ישירות עם ה-Web Server, טלפון שהוא לא סמארטפון, אגב, אם נקרא טלפון. זה קליינט יכול להיות גם בקאנד של ובסייט, שמישהו בא ואומר, אני הקליינט סייט פה, ואני, של איזה ווב סרבר, של איזה רסט ווב סרבי, שזה מקרה המשרד, ואני על זה בונה אתר שלי, שאיתו המשתמשים שלי ישתמשו. גם אפשרות. איך נראה הלוח?
כדי לשמור אותה, טוב, הלוח עצמו זה אחד הדברים שאני שואל שאני שומע עם הודעת הבייסקל את המשחק. הייצוג למעלה זה ייצוג שהוא נקרא Forced Edwards Notation. זה דבר שגם לפני מספר שנים דיברתי על, עשיתי איזה brainstorming session וחלק מההרצאה הרספול של איך ליצור שעת הסרטים לשלך, אז שם היה משהו שאני, הרעיון שלי דווקא היה ללכת עם משהו כמו Portable Game Notation. שוב, זה פתח קבוצת שריך לקלטתי מטפל זה לראות, אם אנחנו נוכל לראות לראות איך זה נראה. זה נראה משהו כזה. זה PGN, Portable Game Notation. וכמו הרבה דברים, יש מודול בסיסי שיודע לטפל בדבר הזה. אתם משתמשים הרבה למשחקי שח, לא פחות השח שאתם מכירים, יודעות לקרוא ולכתוב משחקים בצורה כזאת. כשאני חשבתי על צ'סר, ואני אמרתי, אוקיי, אני פשוט בכל מהלך הקליינט, הוא קורא את המשחק, קורא לאן הגיעו, ואז הוא שולח, PGN מעודכן. שדווקא בכל שלב, שחקן אחד רק שמותר לו לשנות את הדברים ללוח. ואז מישהו שהיה בקהל אמר, למה? למה שהכלי לא יהיה לסוף? הכלי עצמו, ובמקום שאתה תעשה ככה זה, ותעשה לזה פוט להשרת, ועדכן את מצב ה-PGN, תגיד לו, אני יודע, יש לנו games, game ID, pieces, q, מה נקרא? תגיד לה, put ב-E4. אז כמו השרת, אם זכו מה אנחנו q או לא, אז או שהזיזת המכה לשם, או שלא הזיזת. ושמעתי, נשמע לי רעיון מאוד טוב. רעיון שקצת אי אפשר להשתמש במשחק סימולטני. הסיבה שאי אפשר שאפשר לעשות את זה בשח למשל, ולא במשחק כמו מיירוסס, או במשחק סימולטני אחר, במשחק סימולטני אחד הדברים שלשחקן אין שליטה ישירה על מה שקורה ללוח. זה שאני עושה מהלך, זה לא אומר שהוא יקרה. בגלל בעיית הקונפליקט הזאת שלו. אז PGN זה דבר טוב מאוד למשחקים Return-based games, זה דבר לא כך טוב למשחקים סימולטניים. ייצוג נוסף של... ייצוג נוסף שקיים, כן, PGN אגב, אחד הדברים יפים שהוא עובד גם לטסט וריאנס, ישר שתמשו גם בשבילם. ייצוג נוסף זה נקרא... דוגמה שלו? זה נקרא Forced Edwards Notation, משהו... נחזור למצגת, כשאני מבקר יש דוגמה שלו. הסלאשס הם מפרידים בין שורות, מספרים זה אומר כמה משבצות ריקות יש, וכל השאר הסימנים מסמנים את הכלי שנמצא שם. כמו שאמרנו פה, השטרודל והתא פריג בריבוע, כל סימן אסטקי אחר שהוא נוסע של מספר זה תא של שחקן. ושאף למשל איך שזה נראה הנוטיישן הזה, אז הכלים השחורים באותיות קטנות, הלבנים באותיות גדולות, סלאשים בין השורות כמובן, ומשבצות ריקות, מספר המשבצות הריקות. חיסרון של זה שלא נתנו היסטוריה של המשחק. בשלב זה רלוונטי לפני היסטוריה של המשחק, זאת אומרת מקום. PGN אומרנו, עם PGN אפשר להוציא את כל ההיסטוריה של המשחק, כל הפוזיציות שהיו, מהאינטרציה הזאת לא, אבל כדי אם אנחנו שומעים את זה כל טוב, אז אין לנו שום בעיה, אנחנו עדיין יכולים לשחזר את ההיסטוריה שלו. אוקיי, קצת איך לוקחים משחק ומתרגלים אותו ל-RESTful, לשפת HTTP. אז פה יש לי פה מספר דוגמאות של כרגע כל מה שאנחנו עושים את זה. כמובן שאנחנו, טוב, לוגין, תלוגין לא הראיתי פה, אבל כמובן ששחקן צריך להיות רשום, להתחבר, לעשות לוגין עם יוזר וסיסמה, ונפתח לו סשן. Start a new game, איך אומרים, נתחיל משחק חדש, כמובן אנחנו רוצים ליצור ריסורס חדש, תחת הריסורס שנקרא Games. יצירת ריסורס חדש אנחנו עושים באמצעות פוסט, זה לפי הקונבנציה של RESTful. אנחנו אולי גם שולחים את הנתונים פה באיזה ג'ייסון, שאנחנו רואים, אנחנו עדיין מנים את המשחק הזה, זה 10 דקות, אנחנו מקס פליירס. אנחנו רוצים לכל יותר 8 שחקנים, 10, אבל אני אומר 10 זה הרבה, אני רוצה מקסימום 8. ושם הימין זה התגובה שאנחנו מקבל מהשרת. בדרך כלל אנחנו צריכים לראות דברים, תגובה 200, אוקיי, פה יש לנו 200, פה זו תגובה שחשוב לתת, 201. 201 ב-HTTP זה אומר resource created, זו תגובה מקובלת לפוסט. דבר נוסף, שמחזרים תגובה 201, מחזרים ב-location header את ה-URI של הרסורס החדש שנוצר.
זאת אומרת שהקליינט הוא לא צריך עכשיו לעשות, לדעת כל מיני אלגוריתמים מסובכים ולהתחיל לחשב ולהתחיל לחבר סטרינג כדי להבין איפה היה קליינט, הוא לא צריך מידע נוסף מהשרת, מידע שלא קיים, שלא קיים בתקשורת הזאת, הוא מקבל את הלפי, הוא מקבל ישר את הרסורס החדש. פשוט השנייה, תגובה אחת שהוא מקבל, הבנו את מחדת אופוריז, אם נקרא הוא לא עשה קודם דוקן, אז הוא כמובן שהוא יקבל את תגובה כזאת. אז איך זה יראה בקוד? מבחינת יישום, לפני שניכנס לקוד רגע, שאלו אותי לא מזמן מישהו לך איזה פריימרק כדאי להשתמש למשהו לפרויקט שהוא עושה, אז אמרת יש לך שתי אפשרויות, או זה שאתה מכיר אחת או זה שאתה רוצה ללמוד. אז הפריימרק שאני מכיר אחת, אתם רואים את זה, הפריימרק שאני מכיר אחת, בפריימרק יש כמה שנים כמובן, כי התהליך שאני רציתי לה בעבר גם פה וגם ביחסית וגם בכל. אז הפעם אחת ידעת לעשות את זה שאני לא יודע שאני מכיר אחת, אבל שאני רוצה ללמוד. אז השתמשתי בטנסור. טנסור יש לו, קודם כל, יש לו גם פלאגין שהוא ספציפי לרסט. הסתכלתי עליו, קצת לא בדיוק הסתדרתי איתו, אז אמרתי טוב, גם הטנסור הרגיל, בלי הפלאגין הספציפי, נראה לי שהוא די מתאים לרסט, ובואו נראה איך נראה פוסט לגיימס. אז כמובן למעלה פוסט, זאת אומרת שהוא, זה ספציפי, נותן איזו ספציפי לקריאות פוסט, זה הערות. גיימס, ומה שאני עושה קודם אני בודק ניסי שם. עכשיו למה אני בודק ניסי שם בתוך הפונקציה ולא במקום אחר? קוראים כי יש פלאגינס לדנסר שמטפלים בהשתה של מחוץ לרדות, אבל רובם היה שאני ראיתי כמה שיצא לי, רק שתבינו שאני חדש בדנסר, יכול להיות שם דברים לא אופטימליים, ראיתי שהם מחוברים לפי הראות, כלומר לפי ה-URL. לי אין שום בעיה שמישהו יבוא ויעשה get games ויקבל רשימת משחקים, או שיעשה get games אפילו עם ID של משחק ויקבל פרטים על המשחק, גם אם הוא לא רשום, גם אם הוא לא משתמש מוכר ורשום וכו'. אפילו טוב שיעשו את זה, כי זה מפרסם, זה מפרסם את הפוסט, את הסרוויס. אז לכן לעשות אותנטיקיישן שמחובר לראות, זה קצת לא ממש יתאים לי. אז במקום זה אני פשוט בודק בתוך המתודות, אותם מתודות שאני רוצה שיהיו מוגבלים לשחקנים רשומים, אותם אני משתמשים רשומים, בהם אני בודק אם יש סשן או אין סשן. אם יש סשן, אני חושב כמו לא יודע שיהיה את 401. אם אין סשן, אם יש סשן, אז אני הולך ליצור לי שם Game Viruses, ליצור שם Create Games, מוסיף לו קצת מידע, למשל מי זה ה-Player 1, כי שחקן אחד אני כבר יודע שהוא קיים. נחזיר את המייצר רספונס 201 כמו שאמרת, which was created ואת ההדר באמת, ואת כמובן לא קיישן הדר. זה דבר אחר, זה סימפל כזה. איך זה נראה בתוך הגיים ורוס, זה כמובן פשוט קריאה לדאטאבייס ויצירת אלגוריתם בתוך הדאטאבייס. עכשיו מסובך, כל פעולה, פשוט כל הרעיון, אתה לקחת כל הפעולות של המשחק, לתרגם אותן, קודם כל ליצור את הקריאות, את אותן תקודות ברסט, תקודות תגובות, ולכל תגובה כזאת, כל קריאה ותגובה, ליצור את המתוד המתאים. עוד דוגמה, רוצים להצטרף למשחק קיים? אמרתי, אני רוצה 8 שחקנים, מתי אני אחד מישהו רוצה להצטרף? חשבתי איך הדבר הזה יכול להיראות, יש יותר מאפשרות אחרת לעשות את זה ברסט פול. אז פה אני יכול ליצור ריסורס ליצור פוט, כי אני יודע מה ריסורס הולך להיות. ריסורס גיימס, גיים איי די פליירס ויוזר ניים, היוזר ניים כמובן שזה יוזר ניים שלי, כל אחד מוסיף יוזר ניים שלו כמובן, ואפשרויות שאני יכול לקבל, יצרתי ריסורס, אבל אני לא יודע איפה אז ואני לא צריך את הלוקיישן הייתר, אני כבר יוצא נקודתיים ולא 200, ולא 201, וכמה שעות תחורות, 404 not found, שמתאים למצב שהגיים איי די הזה לא קיים בכלל. אמרת לך את הנופו, אז כמובן מתאים למצב שהשתמש לו הסנוגים והגן אתם בדיינס הזה ככה, פותח את ה-XP method, פות, מחבר לו את הראוט. שמותם נקודתיים לפניהם זה הפרמטרים שאני מעביר לו, GameID. Game זה חלק מה-URL, GameID זה אני מקבל את זה בתור פרמטר, כאן ה-Player זה חלק מה-URL, יוזר אני מקבל בתור פרמטר. או שמקבל אותו תגיד, אתה לא... אם יש לך סשן ויוזר, למה אתה צריך יוזר נעים? כי אני רוצה גם שתהיה אפשרות מתישהו גם למישהו אחר להוסיף, למשל איזה אדמין להוסיף יוזר שהוא לא רוצה.
והקוד הזה לא עושה את זה, אבל אני יודע שהיוזר נעים בערב כשהוא כן מאפשר את זה. וכל השאר הפעולות זה פשוט גם כן למצוא אם המשחק קיים, אם כן, להתקיים דאטאבייס, אם לא, לשלוח את הודעה שגיאה מתאימה. אותו עיקרון. Make a move. טוב, make a move, כמו שאמרתי, אני לא יכול ממש לשנות את הלוח ישירות, אז אני יכול לשלוח את המהלך ולתת לסרוויס פשוט לשמור את המהלך הזה עד שבסוף לשמור את המהלך, ובסוף אוקטובר לבדוק אם הוא לא, אז כל מה שיש לעשות כאן זה פשוט לקבל את המידע ולשמור אותו. גם כן פעולה של דאטאבייס, ואם זה סליחה נכנס דאטאבייס של מהלכים ושחקנים. יש פה את כל הפייסטר, אבל תמיד. יש שאלות על זה? משהו שאלנו על זה? יש שם קוד שמונע לעשות שני מובים, למשל, עד שמוב לא נסגר. אם מישהו שלח שני פוסטים עם מוב מסוים לפני שיש איזשהו סיום של המוב, נכון? ואתה אמרת שבמוב אפשר לעשות רק פעולה אחת. איך אתה בודק האם הוא כבר עשה מוב במוב הזה, היוזר הזה ספציפי? תראה, אפשר לבדוק את זה לא כאן או ברפרי, פשוט זה שתי אפשרויות שיש. בכלל, אני אגיד לך, זה לא בקוד, זה דאטאבייס לא מאפשר לשמור. הבנתי. או שהוא יעשה אוברייט כנראה לפעולה קודמת. כן, כמו שדאטאבייס מגדיר את ה... אם אני זוכר נכון שם, זה היה שם Game ID user name הוא יוניק בזמן שם. אבל תכלס, אני חושב שאתה צודק, זה היה צריך לזה להיוודא גם פה. זה פשוט... ומי ירזם את הסיום של התור? זה ברפרי? זה לא כאן? זה הרפרי, כן. כמו בודו צריך לבדוק כל פעם אם יסתיים תור, או שעבר הזמן שכולם רפו מהלכים ולעשות את העבודה שלו. זה לא חלק מה... ממש לא חלק מהווב סרוויס. טבלות, טוב, אין הרבה מה טבלות סך הכל, טבלות של משחק, כמה יש לנו כאן, גיימדי, מקס פלייר, זה מה שמישהו כתב לנו רוצה, קאונט פלייר, אז קאונט פלייר זה אומר, זה בעצם מתעדכן כששולחים את ה... זה הגיים ויירוסס, כשהוא מקבל את ההוראה לעשות מוב, אז הוא גם מעדכן פה כמה שחקנים שלחו מהלכים כבר. גריד זה המצב של הלוח כרגע, כמו שהיה בייצוג שהראיתי קודם. End of turn זה הזמן שבו יגמר, הזמן האבסולוטי בשלב שבו יגמר התור. זה אחד הדברים, כל דבר עם טיימלינג, צריך שהזמן שבו זה נגמר יישמר במקום אחד. זה לא כל אחד ימדוד בעצמו את הזמן. קומט, יכול לכתוב הערות, מה קרה, לכתוב בשפה אנושית, מה קרה בעצם במשרד התור הזה, אם רוצים. וכמובן, זה לא חסר פה גם בדאטאבייס, סורי. זה היה אמור לי גם פה בדאטאבייס עניין של לשמוע לזה שזה יהיה פריימרי, Game Editor ויוזרנאים, אבל זה לא. נכון, חסר לכם כמה שהוא לא שם או שם מהלך פעמיים. Game Player, זה דעת מי משחק במשחק, למה זה נפרד מהגיים? כמו שאמרתי, יש לנו מספר שונים של משחקים, שניים זה 10, אם טעם להתחיל לעשות כזה 10 סרטים למשחקים שלא קיימים, זה גם מה שלך אם זה ליותר מעשרה, ולוחות יותר גדולים. אוקיי, וכמובן, אנחנו יכולים פה להגדיר כמובן עוד דברים, פעולות נוספות, כמו Get Games, ואיזה שחקים בכלל, Get Games זה Game ID, כל הנתונים מסד אחד, רק השחקנים, רק המהלכים שלנו עד עכשיו. וקצת... אוקיי, שאלות, הערות, משהו... כשמסתיים תור, הקליינטים צריכים לבקש את המידע למקר בתור, או שיש איזשהו פוש שלהם, כי זה לכאורה ברסט, אז הם צריכים לבקש. כן, הם צריכים לבקש את המידע. אבל איך הם יודעים מתי נגמר התור? קודם כל, הם לא... תראה, הם לא יודעים. הם צריכים לבקש אותו... אז יש פה שתי אפשרויות, יש משחק שהוא טווח קצר. מספר דקות, אז קליינט צריך לבקש כל הזמן.
אז זה כל הזמן, זה יותר מכל שנייה, למרות שאני ישבתי פעם וזה הייתי פעם וזה פרויקט שישמו איזה צ'ס וריאן שהתעקשו שם שהקליינט יפנה לסרבר כל שנייה. שם בכלל היה משהו משעשע שמי שיישם את הקליינט אז רוצה שיהיה לו משהו לבדוק מולו, אבל לא היה לשום דבר לסרבר סרקל, סתם כל זה שחקן אקראי כבר שם, אקראי. התקשרו אליי אחד, אבל לא נעים להגיד, אני לא צריכים את המחשב לפעמים. שאלתי להם רק לפעמים. אבל הקליינט כבר צריך לעשות פולינג לסרבר, אם זה צווח זמן קצר, אז יש לי כמה דקות, אז צריך לעשות פולינג, אם זה צווח זמן ארוך, אז אתה מלך, כשאתה... תור לוקח יום ויותר, אז כשאתה מתחבר, אתה רואה מה תור. לא רואה לך יום ויותר, אמרת שאם כל השחקנים שיחקו את המשחק שלהם, אז אותו מסתיים. זה יכול לראות את זה, לקרות גם מאוד מהר. נכון, זה יכול לקרות מאוד מהר, כמו שאתה עם לימד כולו, עם משחק של ארוך טווח, של יום ויותר, גם אם אתה מתחבר פעם ביום, אתה לא תפספס אותו. בכל מקרה. Web sockets, ואז אפשר רק יכול להקל את הקלנטים. אפשר Web sockets, כן, אבל זה כבר מעבר לסקורט של הרסקורט של הרסקורט. זה יאללה, תעשו לי אותו. אוקיי. אז שווה להמשיך לשמוע עד כמה של דברים אחרים. כן. אוקיי. אני חושב מועיל, בואי נעביר, איפה זה מהבמה.